לפני שנראה לכם את הטבלה, גימטריה מעניינת של השנה, ה-TV, A זה 5, ביחס של 70, 300 ו-400, 781. כלומר, 5,781, אלו המספרים של השנה. אם כן, באותו מספר, כלומר, 5,781, ה-TV, מצאנו טבלה מעניינת ביותר, וגם זה מלמד כמובן על התופעה החשובה שדילוג אותיות, יש בו גם לימוד. אם כן, מה אנחנו רואים בטבלה? בטבלה אנחנו רואים פעם אחת בתורה את הדילוג של המשיח, מעניין שלפני זה הופיע כל אחד המשיח, ו... המעניין ביותר, שמופיע גם תשובה פה, וממש בהגבלה, תשע"ו, ועוד פעם, ישובו ישראל. המעניין שזה מופיע עוד פעם, פסח השם, 15-20, והמצווה, מצות יאכל, ראשון מקרא קודש, כל מלאכת אהבה לא תעשו. כן, פלאי פלאים, מופיע פה עוד פעם, המשיח ב... דילוג של 5,781, ממש השנה, ה-TV, 5,781, ומופיע עם תשובה שזה יסוד הגאולה, משיח שהרמב״ם והשנה הזאת, עוד פעם מופיע פה, מעניין גם ישובו ישראל ופסח להשם, מעניין ביותר שגם ממש בסוף הדילוג מופיע גם שמורת חודש אביר, עשית פסח להשם. עוד פעם, תאריך ראוי לגאולה, כמו שראינו חנוכה, ראינו את פורים, תאריכים ממש השנה הזאת מסוגלים, אבל לצערנו, כשאין תשובה, כפי שאומר הרמב״ם, ישראל גאולה בתשובה, עדיין צריך לחכות. מקווה שכבר נזכה בחנוכה, אם לא בפורים, כי חבל על כל יום ויום, עוד פיגועים, עוד טרור, עוד הרוגים, עוד לצערנו אסונות. כי ניתן השם ונבין את החשיבות של התשובה שרק היא ועל ידה נזכה לגאולה במהרה בימינו אמן.